זה האחרון. בכמה אתה נותן את זה לפחות? נשים לה דינה או משהו, לא נחלק את זה. האחרון הלך הראשון קודם הלך עכשיו איך נתמונות יש את זה. תבוך להצלח או קטן. סבא יכול לחתום את השם. מלך. איזה משהו שהרב לא זוכר אותו. אצלו, לא סתם. בגלל שהעזת להגיד שהרב לא זוכר אותך, אז עכשיו קיבלת לזה. רוצה ברכה שיצליח למכור את זה במיליונים. מה? הלאה.